אמא, מה שאתה בא לך, תפוס אותי, אני... יותר מהר, אבל אם אתה כבר תוקף ויניר לא זז, תמשיך עוד עוד התקפה. יפה, יפה, טוב מאוד. יפה, דיור, רגע שהוא עושה את הדברים, להיכנס לתנועה, להרים פה, לא צריך לתת לזה להישאר יותר משנייה. אוי ואבוי, ראיתם שיש התנדות, שברו יד, כנסו אחורה, כנסו זיזיין. אמא, ראית ערן, זהו, זה הטעות שלך. צריך לדעת מתי אני מתמקם, מתי אני מוביל, מתי אני יוצא מהחב יפה. הלאה, הלאה. לא להיבהל מהפאניקה. לא להיבהל, בדיוק, לזוז, בדיוק, ולדעת מתי לעשות ברייקים, כדי שהיריב לא יתקוף עוד, בדיוק. יפה. עכשיו הוא השתולל. אוקיי. חמס אותו, בדיוק. זאת האקטיבית. ברח לו, ברח לו, מה עושים? נהיה את דבר כזה, מעלית להכניס את היד לבפנים. מה אתה תופס פה בגרון? רוצה להרים אותי, קשר, קשר, אני כבר יודע שהוא מופיע, אפילו אני מובטח, מה זה ששניים? אתה רואה, בורח, רגע שהוא שלב? בורח. אתה צלם, עושים. אבל אני מוצא את עצמי. לאט לאט לומד אותו. הלאה, עוד פעם, אני מוביל אותו. מה עשיתי עכשיו? טעות של ליאור, עכשיו תשאיר את זה תנדור. תלדור, איזה.